אני צריך להתנקות. רגע. שלומי? אבטר? איך שלא גורם לבן אלף הזה? אני נפלתי מפורטל, פשוט השתגרתי למטה, אם זה נכון בנפילה. אוי לא. טוב, אני לא רוצה עכשיו להתקל פה בכל היום, אז נלך לחצוב עצים. לחצוב עצים. נו. תפתיע אותי. סקלה לה לה לה. אתה לא רוצה להפתיע אותי? נראה איזה רק אני פה. טוב. לפחות תמיד רציתי לעשות את המסורבים שלי, ולא רציתי להרפתקה, כי אני כמעט מתתי איזשהו 500 פעם. זה רק ביטוי, לא מתמתי. רובן! רובן! רובן השמן יותר! רובן! איזה... למה הראש ענק? טוב, בואו נתראה איך עם קרפטינג טייבל. ואיזה ופיקקס חרב. אני צריך לטוב 2 על 2. טוב, לחצור. הוא עומד להגיע אליי. לא יודע, ולא אכפת לי את האמת. טוב, הוא גם כן בהתחלה לא בכלל לא רציתי שהוא יבוא, אבל אני מספיק עלול שישחק לבד. אבל אני אומר שאני די קטין, אני ילד, אני... נו באמת, למה לא כל כך משעמם? אני מרגיש משועמם. כלים. טוב, אולי אחרי זה להפוך את זה יותר כזה אקשן ועוד דברים כאלה, לא יודע מה, נהנים כאלה ו... איז! או, רגע, אני צריך פרה? לא יודע, אני ארוג למקרה. זה חדש. בוא נראה. איזה מקום גרוע. או, זה טוב למיטה. מה, אני לא יודע לשיר, אני ציבלתי את זה. או, זה יכול להיות טוב לזה שלי. טוב, אני רציתי לעלות להר, כי ראיתי, נראה לי שם פורטל, מין פורטל שבור כזה, שאני לא, שפעם לא ידעתי למה אני לא רוצה לחקור אותו. שפוט השבור היה שם? טוב, אני לא רוצה להרגיש לבד, אז אני הולך למצוא וילג'. ובשביל וילג' אני צריך וילג'. למצוא וילג' אני צריך, יותר נכון, כן, למצוא וילג' אני צריך וילג', אבל למה אני חופר? טוב, נחזור לכם שאני אמצא מקום נורמלי. שנה אחר כך. What the fuck? אוקיי. מצאתי וילג' ומתחיל להחשיך. ואין לי מיטה. טוב, אני קודם כל אלך לישון, ואז נחקור את הוילג' יותר, למרות שזה נראה כמו וילג' מעפן. או, יש פה מיטה, אז אין לי סיבה להיות. אני מהוולף, כי מצאתי. מי לך את זה? יש שם איזה פורטל. או איך שרובם קוראים לזה. פי! יוצאים החוצה, הולכים להרוג את הבן אלף. אלוהים שמור. אתה לא תוקף, נכון? אתה... נו.
נו. תפאק. נו, תמות. הדבר הזה אף פעם לא מת. אוקיי. נום. אני לא אוהב פרחים. יום שני של החקירות. נם נם נם. זו לא זה כל כך משעמם. כי אין מה לעשות. חוץ מלשחק. נו, איפה אני? לא. לא בעצם ללכת לחקור את האנדר פורטל או לראות מה יש בווילג' שלמעלה. יש פה בית. או, יש פה עוד בית. רגע, זה הבית הטוב? לא. טיבה. אוכל. כמה אני אוהב אוכל. אוכלים. או טיבה עם הרבה פחות אוכל. טוב, עכשיו אחרי שחקרנו את הווילג' הקרוע הזה, שהיה בו אולי קצת אוכל. כי אין כמו אוכל. עוד פעם העץ הזה! נם נם. מישהו רוצה גם? טעים נם. אני חכה לנדע פורטל. אני אחזור אליכם שאני אגיע לשם. אם אני אגיע לשם בכלל. אוקיי, אני מגיע לפורטל. שיש פה משום מה חולצה! וכזה, למרות שמה יש לי לעשות עם זה. מה אני באמת יכול לעשות עם זה? לא, אני רוצה את הגולד הזה. הרי יש לי, אני יכול להכין פיקקס מאיירון. כן! גולד! יש עוד אחד? אוי, שמור. למה אין פה? מה יש בו דיבה? שעון, אני רואה איזה שעון. שעון זה טוב. לא ראיתם כלום. זה לא, אתם באמת לא ראיתם כלום. לא קרה כלום. אני לא מתתי בהשפלה רצח. אני שונא את העץ הזה. אני לא אוהב ששמעו אותי, וואלה, כי אני אתעצבן אם לא ישמעו אותי. עוד בית, זה אותו בית? איזה וילג' קטן. קטן כמו אז מטייל לי ברחוב, הולך לעוד פורטל, בתקווה שבו יהיה עוד אופסידיאן. לטיול יצאתי, פרפרים מצאתי, אותם אני הרגתי כי הם הזין ש... למה אני מקלל? אני אוהב לקלל, אבל אז אני תוקע את הסרטון. אני שונא שאני לא אוהב שנתקע את הסרטון. סימון כמה? סימון, כאילו אני יכול לעשות משהו עכשיו. גם כן. המחשב יצר מקדש חדש בשם מקדש הקופר. אני חייב לחקור אותו. איפה הפורטל הזה? אני מרגיש שאני בפורטל. נו! מה זה? לא באמת, הוא שם נתקע סרטון כי קיללתי. הוא שם! שיט, איך אני עובד עם אתה? נכון, אני... אלה משמור. כוס. את הפרפרים הרגתי, הם היו לא חמודים. נו. מה? איפה הפורט? הוא עשה דיספון, מה? איפה? אמא, איפה פה? פאק. אוקיי, הצלחתי איכשהו להגיע לפורטל במקרה. וואי, מה זה? נראה כאילו נחתך לו הרגל.
עוד אין, איך תוכלו היד יותר תיבה? או, הייתי בטוח שאין תיבה קרזלים שר מזייבי בפורון שלו יש, ועוד משהו לארמור ו... כן, עכשיו זה המטרה הבאה דרת, אבן, אוכל, קודם כל, אוכל מעל הכל ואז חוצפים את הבלוק היה שם עוד בלוק, לא? אוקיי למה אני בטעות, למה בטעות נעצר הכל במציא רצון? כאילו, אני לא מקלל כאילו לא אוקיי, אחרי המקרה עם הפורטל שהוא ממש שם אני שרדתי במקרה אם אתם חושבים שלא או לא לא, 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 מה זה היה? הוא נכון קשב, שוב, שוב זה פעם אחרונה שאני צריך לשפוע את זה, זה כואב רצח. עכשיו לבית. אוקיי. איך אני מלארן את הבית שלי? צריך לחשוב, צריך לחשוב, צריך לחשוב. אין לי בית. אוקיי, בוא נקרא שזה יהיה בית טוב. אני בטוח אצטרך עוד עצים, ואני כאן נראה להתחרט על זה. כמה זה? 1, 2, 3, 4, 5? 1, 2, 3, 4... אה? דרת. 5? איך זה 5 על 5? נראה לכם שאני אעשה קצת עצים וואלה, ובית די גדול, יותר נכון גדול, כאילו, יש לי פה מלא שיטה יש לי פה כמובן, תנור, שמיכה אמרתי, לא אמרתי לו עליו, תיקחנו את הגלאס שרמים את האיירון שלי מה אני צריך להכת כאן גלאס, כאילו, הכל פה כבר זה, יש אפילו עוד 10 מסרוכית, כאילו, פלוס החם פלוס 9 האלה, כאילו, עוד 10 כאלה, מה אני אראה תכת חופר, אני יודע טוב אני חושב שזהו להיום, כאילו לא יודע אם זה הרבה זמן, אבל בפרק הבא, אם יהיה פרק הבא, אם יהיה לי כוח לצלם אנחנו נחקור את ה... מה זה שם? אני עושה זומין שנייה אתם רואים שם וילג'? בפעם הבאה נחקור את הוילג' הזה כן בפעם הבאה חוקרים את הוילג' יהיה כיף, יהיה משעמק, כאילו זה... הייתי בטוח.
בטוח שיחליטה להיקבר בהתאמה. טוב, בשביל סיום הפרק. לא! מוי. אני כתוב, לא צריך את מוי. שיפ. אי. את נקלעת פה ברגע זה. Mm-hmm.